מה אומרים על הדור שלנו? דור מפונק, נהנתן, חסר סבלנות, עסוק יותר בריאליטי, פחות במציאות, לא מרוצה, לא ממצה, לא מרוכז. אבל למה שאתם קוראים חוסר ריכוז, אנחנו קוראים מולטיטאסקינג. חוסר סבלנות. אנחנו לא נחכה לאף אחד כדי להתקדם. מי שחושב שאנחנו משתעממים מהר, פשוט לא מבין שאנחנו לומדים מהר. ומי שאומר שאין לנו גבולות, צודק. אין לנו. בשבילנו הכל פתוח. אז אל תדברו איתנו על להגיע לפסגה. תראו לנו את הדרך. ומשם, אנחנו כבר ניקח את זה משם. זה מי שאנחנו. אנחנו באים רעבים. בואו ליום הפתוח במסלול האקדמי המכללה למנהל, 31 בינואר מ-9 בבוקר. להצלחה יש דרך.